תודה רבה עמל. אני אנסה בקצרה לסכם את הדברים, את שלוש ההרצאות, ויהיו לנו 10 דקות לדיון. אורי ניתח את מדיניות הביטחון הלאומי והציג בפנינו את המחירים של התפיסה האסטרטגית ההגמונית במציאות משתנה מאז 57 ועד ימינו, והגיע למסקנה ברורה ששלום טוב יותר מנכסים טריטוריאליים, ושבכל מקרה עדיפה המדיניות של רוזוולט שאומרת דבר בלחש, אך סע עמך מקל גדול, או אולי בגרסה של אביגדור ליברמן, If you want to shoot, shoot, don't talk. מוטי הציג בפנינו ניתוח תמציתי, מקיף ומעמיק של מציאות הסכסוך, הגדיר אותו כסכסוך לאומי דתי קולוניאלי שמחייב את שני הצדדים להסתכל למציאות בעיניים, אבל הוא אינו תולה תקווה גדולה ביכולתם לעשות את זה, אלא בגורמים אזוריים שאולי ימלאו תפקיד פעיל בסכסוך. וההרצאה של עמל, עמל הציע לראות בפלסטינים כשחקן לגיטימי, שצריך לקחת אותו בחשבון בניתוחים שאנחנו עושים, והוא מזהיר שהסטטוס קוו הוא בעצם דינמי, משנה את אופי הסכסוך ויוצר אילוצים ביטחוניים על ישראל, כי מתפתחים תהליכים שמטשטשים את ההבדלים בין הערבים שבשטחי ישראל לבין הערבים ברשות הפלסטינית, וזה עלול להביא אותם למאבק משותף למעשה נגד ישראל. זה לא הולך להיות עימות או מאבק צבאי, אלא מאבק שיביא את ישראל להתמודד בעצמה עם עצמה, היא מופיעה כמדינה יהודית, שהמשמעות היא העתקת זירת המאבק לתוך ישראל פנימה. ובסוף דבריו הוא גם אמר שישנם ניצנים בשיח הפלסטיני, שבמציאות המתמשכת הזו אולי יש ללכת לפתרון של מדינה אחת. יש לנו 10 דקות לדיון, בבקשה. כן. ומי שהעיף אותם זה ערבים, ואיזה ערבים העיף אותם? דווקא הדתי, זאת אומרת, דווקא הזרם הדתי, זאת אומרת, מה שהולך היום, שאיראן רוצה להגיע עד לבנון, ומשם להתחיל להשפיע על כל האזור. מה השאלה? השאלה עוד כמה דבר. השאלה היא לא מה אנחנו צריכים לראות, איפה הולך כל, אם אפשר, אם זה נגמר. השאלה אם אנחנו לא מתעלמים, כי המדינות, הנפט כבר ילך, כבר לא יהיה פקטור שיהיה חשוב האזור. וכמו שארצות הברית הזניחה את וייטנאם, שלא היה אינטרס שלה, והיום היא עוזבת את אירופה, לא בטוח שגם אנחנו, השאלה אם אנחנו לא נמצאים בדקות ה-90, שאם אנחנו לא נעשה שלום, אנחנו בסוף נפסיד את כל הבניין של הציונות. אפשר גם מהצד הזה? כן, בהחלט. צריך להעביר לביאנס. יש לי שאלה לפרופסור עמל. אתה דיברת על חובת ההוכחה שהכיבוש של עם ישראל הוא כיבוש מוסרי. כשאני בודקת את מההיבט הסוציולוגי-אנתרופולוגי, את הכיבוש מאז ראשית האנושות, בכל ההיסטוריה האנושית, בכל מקום בעולם, יש להם מרכיבים. אני אציין רק 3. אונס של נשים, שיפוט של תינוקות, רצח יומיומי של זקנים. אם תוכל לומר לי במספרים, כמה מאות או אלפים או מאות אלפים של פלסטינים שנרצחו במשך 50 שנה, נשים כמה נאנסו, כמה תינוקות שופדו, כמה זקנים נרצחו יום יום. כי אם אין לנו מספרים, אז זה לא כיבוש, זוהי מילה אחרת. כיבוש זה רק עניין של רצח.
אני רוצה לפנות שאלה גם כן, אני רוצה להתייחס לדבריו של עמל ג'מאל, שבעצם דיבר, אמר, זה סטטוס קוו לכאורה, זה לא סטטוס קוו, יש פה דינמיקה של שינוי שהיא נובעת מפרקטיקות של מדיניות ישראלית. אתה, ובעצם מה שהפלסטינאים מפנימים הוא, שיות ואין סימטריה במאזן הכוח הצבאי, צריך להעתיק את זה לתוך החברה הישראלית, אבל זה חסר סיכוי, משום שהפרקטיקות הישראליות, יש להם לגיטימציה בחברה הישראלית, הם לא בוואקום. זאת אומרת, כבר כיום הוויכוח בתוך החברה הישראלית נוטה לכיוון המדיניות של הפרקטיקות האלה. המישור אולי הנכון הוא המישור הבינלאומי. משם אולי תבוא איזושהי זיק של ישועה. ולגבי מדינה דו-לאומית, שיחשבו מה שקורה במדינת אפרטהייד. כן. אני מבקש להתייחס לדברים של המרצה האחרון. כל הנושא, הכותרת של ההרצאה, סטטוס קוו. כשאתה אומר סטטוס קוו, למעשה אתה אמרת רק חלק ממשפט לטיני שאומר סטטוס קוו אנטה בלום. אז מה הכוונה? לאיזה בלום הוא מתכוון? לאיזה בלומים? המצב שהיה לפני המלחמה. איזה מלחמה? מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור, לבנון, מלחמת העצמאות, המלחמות שהיו לפני זה המוראות ב-38, ב-29, ב-21, מה הכוונה? סטטוס קוו. כי צריך להשלים סטטוס קוו, אנטה בלום. תודה. נמרוד, בבקשה. תודה. נמרוד רוזלר מהתוכנית ליישוב סכסוכים פה באוניברסיטת תל אביב. תודה על ההיבטים המאוד מעניינים שכל אחד מכם העלה בנושא של הכיבוש הישראלי בשטחים. רציתי ככה גם להעלות עוד נקודה נוספת וגם שאלה איך אפשר להתייחס לנקודה הזאת. זאת אומרת, דיברתם על סטטוס קוו, דיברתם הרבה מאוד על הנושא של אתגרים חיצוניים או אתגרים של תפיסות ביטחון. פרופסור ג'מאל, דיברת על הנושא גם יותר של תפיסות פנימיות פלסטיניות. אני רוצה שאולי להעלות גם את הנושא באמת שקצת הזכירו פה קודם לכן, את הנושא של התפיסות הפנימיות בישראל. זאת אומרת, סטטוס קוו, דיברת על סטטוס קוו דינמי, הסטטוס קוו גם דינמי בתפיסות הישראליות. ואנחנו רואים פה בעשור האחרון לגיטימציה הולכת וגוברת של המצב הקיים בגדה המערבית, במובן הזה שאם אנחנו יכולנו לראות לפני למעלה מעשור שעצם ההגדרה של המצב על ידי רוב הישראלים הייתה שהמצב הוא של כיבוש, למצב שהיום הרוב המכריע בדעת הקהל הישראלית לא מגדיר את המצב הנוכחי כמצב של כיבוש. אנחנו מדברים על כך שרק כרבע מהישראלים, לפי נתונים של מדד השלום ושל סקר נוסף שאנחנו ערכנו, מגדירים את המצב הקיים ככיבוש, אוקיי? אנחנו מדברים פה על סטטוס קוו דינמי גם במובן הזה, השאלה איך מתמודדים עם זה, מכיוון שאם דיברת על כך שהזירה של דיון מוסרי על קיומה של ישראל, כן, הוא צריך להיות מוסט לכיוון של הדיון המוסרי, אנחנו רואים שיש לנו פה דיון שיח מוסרי אחר לחלוטין שמתקיים בחברה הישראלית, אחר לחלוטין, ולצערי גם הטענות שהעליתם בנוגע ל מצבים קולוניאליים שונים שהתקיימו במקומות שונים בעולם, כמו בדרום אפריקה או באלג'יר, אנחנו רואים גם שינויים במצב הזה. לצערי הרב, התפיסות המוסריות שקובעות שהמצבים הללו של כיבוש לא יכולות להתקיים, אנחנו רואים שהן כן מתקיימות. אנחנו רואים כיבושים מתמשכים שקיימים בצ'צ'ניה, אנחנו רואים כיבושים מתמשכים שקיימים בטיבט. המצב הזה, ואנחנו רואים מדיניות אמריקאית שונה כרגע. אז השאלה, לסיכומו של דבר, איך אנחנו מתייחסים גם להיבט הפנימי, השינוי בסטטוס קוו בתפיסות הישראליות, וגם השינויים שמתקיימים בעולם לגבי האם זה לגיטימי ומוצדק מצב מהסוג הזה. תודה נמרוד. רוב השאלות היו מופנות לאמל, אז ניתן לו להשיב ראשון, ולאחר מכן מוטי ואורי, אם ירצו להתייחס גם כן. מפה. אתה יכול?
איך שאתה רוצה, אולי. אני לא אריך, אני רוצה להתחיל במשהו אחר לגמרי. עלתה טענה, קיבלנו כמה מיילים בעקבות ארגון הכנס, שאין מספיק נשים בדוברים. אתם צודקים לגמרי, אתן צודקות לגמרי. וחשוב לי להגיד את זה, ברח לי בהתחלה, התכוונתי להגיד את זה, כי תראו, אין תירוץ שבעולם שיכול להצדיק את המצב. אני לא הולך להתרץ את המצב. אני רוצה להגיד רק בכנות שניסינו. ניסינו, לא הלך, אולי לא התאמצנו מספיק, וכנראה לא התאמצנו מספיק, כגברים, כן? אז אני על זה מתנצל, וחשוב לי להגיד את זה על השולחן. כן. לגבי השאלות, אני אתחיל מנמרוד דווקא בסוף, כי היא מסכמת לנו, ההערה שלך מסכמת לנו גם דברים שנאמרו קודם. נכון, זאת אומרת, בחברה הישראלית מתרחשים שינויים מאוד משמעותיים, ויש הצדקה, זאת אומרת, יש הצדקה בשיח לפחות, ויש אנשים שרואים בזה מצב נורמלי שאפשר לחיות עם זה. מוטי אמר קודם, ואני לא, בלי לקחת ההשוואות או המודלים שהוא לקח, אמר משהו מאוד מאוד חשוב לקחת בחשבון, וזה שהפלסטינים לא הולכים להיעלם. כן? וצריך להתמודד איתם באיזושהי צורה. ואלה שכמובן רוצים להתרחב, איזה תשובות הם נותנים, לא רק לקיום הפלסטיני, אלא לאופי הקיום היהודי. אוקיי? לדעתי, בעניין הזה, אין לנו מספיק ידע, או לא מסופקים לנו מדעים משכנעים שאפשר לקיים את שני הדברים האלה ביחד. קיום בצד אחד אופי לאומי, זאת אומרת מדינת לאום, בעלת מאפיינים מוסריים, ושליטה בעם אחר בעת ובעונה אחת. אלא אם כן, באמת, השיח תומן בחובו דברים אחרים, נוספים. אוקיי? זאת אומרת, או הליכה לכיוון של דרום אפריקה, או משהו אחר לגמרי, הרבה יותר קשה. אוקיי? של להיפטרות מהפלסטינים. וזה מעלה תהיות מאוד רציניות לגבי אופי הפרויקט מחדש. לא שאני מתעלם, אני יודע שבחברה הישראלית מתרחשים שינויים משמעותיים, וכשאני אומר, השינויים בישראל אינם דיפלומטיים, השינויים בישראל הם סוציולוגיים. הסוציולוגיה הישראלית משתנה, וכמובן המצב של הניצחון הצבאי הישראלי יוצר מצב שאין, בזה פתחתי, שאין איומים קיומיים אמיתיים, צבאיים על מדינת ישראל. זה מאפשר לשינויים האלה שאתה מדבר עליהם להתרחש, אבל בזה ישנן סכנות פנימיות לא פשוטות. לא פשוטות, כי זה משנה את אופי הפרויקט לגמרי. ולא אני הגיתי אותו. אני מדבר מנקודת המבט של הוגיו של הפרויקט הציוני, היהודי, לפחות חלק מהם. אני חושב שפה תמונה סכנה מאוד מאוד רצינית לאופי הפרויקט, ולזה רציתי להפנות תשומת לב, וכל מה שהדגשתי זה שהפלסטינים מודעים לתהליכים האלה בחברה הישראלית, גם לטוב וגם לרע. והם כמובן, בגלל האסימטריה ביחסי הכוח, מנטלים את הכוח הסמלי שלהם, משום שהם היחידים שיכולים להעניק לגיטימציה מוסרית לקיום היהודי. כל העולם יכול לתת לגיטימציה צבאית, לגיטימציה דיפלומטית, לגיטימציה המוסרית למדינת ישראל, רק הפלסטינים יכולים לתת. רק. כי הם התושבים המקוריים של המקום. הם אלה שמשלמים המחיר. אוקיי? היהודים קדמו להם, אדוני. לא חשוב, אני לא מתווכח עם זה, בסדר. אבל היהודים חזרו החל מסוף המאה ה-19, והם חייבים לגיטימציה לקיום. שלמה המלך, אלף שנה קדמו. אוקיי. אז תדייק, אבו. אוקיי. לא, רגע, בואו לא נתווכח, חבל על הזמן. אני רוצה להגיד שמדינת ישראל חותרת לקיום מוסרי. אני אגיד זה אחרת, בשביל למנוע את הוויכוח ההיסטורי העקר. מדינת ישראל חותרת לקיום מוסרי. לדעתי, הדרישות מהפלסטינים להכרה, חלק מהם הם דיפלומטיות, אוקיי? אבל חלק מהם הם אמיתיות. במובן הזה שהקיום היהודי מחייב הכרה פלסטינית כלשהי בלגיטימיות
וזה חסר עדיין, והפלסטינים מודעים לזה יפה מאוד. עכשיו, אני לא רוצה להתעלם מכך שהסכסוך הוא הרבה יותר רחב מישראלי-פלסטין. זה חשוב לקחת בחשבון. ואין ספק שהקיום, אבל אנחנו רואים בעצם שהעולם הערבי לא מצליח, עם כל חושתם של הפלסטינים בעולם הערבי, העולם הערבי איננו מצליח להתקדם לכיוון של נורמליזציה עם ישראל בלי פתרון הבעיה הפלסטינית. והוא לא רוצה. או מילים אחרות, הבעיה הפלסטינית כנינה עמוק בתודעתם או בקיומם של לא בהכרח המדינות הערביות, אלא העמים הערביים. וכנראה לא ניתן להתקדם בלי שינוי משמעותי במערכת היחסים הישראלית-פלסטינית, והפלסטינים גם מודעים לזה בשני מישורים. אחד, יש קהילות פלסטיניות כמעט בכל המדינות הערביות, ובחלקן הם משפיעים מאוד. ושניים, הצרכים הפנימיים של האליטות הדומיננטיות בעולם הערבי מחייבות או מחייבים אותם לקחת לסוגיה הפלסטינית בחשבון. הם עשו מזה קפיטל רב, אבל הם גם חייבים לשלם על זה מחיר רב. ולכן אני חושב שמה שאני אומר בעצם מרחיב את אופי מערכת היחסים. והדבר האחרון זה לגבי אופי, זאת אומרת, שמדינה דו-לאומית היא בהכרח מדינת אפרטהייד. לא בהכרח. לא בהכרח, זאת אומרת, לתקופה מסוימת אולי כן, אבל, ואני לא בא לקדם אגב את המדינה, אני לא אמרתי את מה שאמרתי על מנת לקדם את הרעיון של מדינה דו-לאומית, אני אמרתי מה שאמרתי על מנת להגיד שאופי השינויים במדינת ישראל בעצם משנים את כל הסיטואציה למדינה אחת, אוקיי? הכותרת One State Condition כבר התפרסמה ב-2012, אוקיי? ברוך קימלינג דיבר על זה כבר בשנות ה-80, כן? מערכת השליטה הישראלית. באמת יש מערכת השליטה הישראלית. ההבחנה בין לבין הולכת ומתטשטשת. ולכן אני חושב, צריך לקחת זה בחשבון, אוקיי? זה מה שכל מה ש... טוב, אני רוצה להתייחס גם לשאלה של נימרוד ביחס לשני תהליכים שקוראים א', פרמנטיזציה של הכיבוש ומורליזציה שלו. והדוגמאות זה סין ורוסיה, סין וטיבט ורוסיה בצ'צ'ניה. זה לא במקרה שגם בשני המקרים האלה מדובר בקולוניאליזם יבשתי, כלומר קולוניאליזם של התפשטות לאורך הגבול, שאיכשהו זה מסווה את היסוד הקולוניאלי. לא חושבים על רוסיה הצארית כמעצמה קולוניאלית, אבל היא אולי המעצמה הקולוניאלית הגדולה ביותר הייתה. אז זה דבר צריך לקחת בחשבון, ואנחנו נמצאים במצב הזה, וזה גם מקשה על הפתרון. העובדה שאתה לא קופץ מעבר לים, זה מהלך דרמטי, אלא אתה נמצא בשכונה שלך. אבל חשוב גם לעשות הבחנה בין שני המקרים האלה ובין המקרה שלנו. היוונים העתיקים אמרו, לא כל מה שמותר לצאוס מותר לשור הבר. כלומר, זה לא במקרה, מדובר בסין ורוסיה, שמעמדם שונה משני בחינות. א', הם יכולים להרשות לעצמם, משום לא מתחשבים בנורמות הבינלאומיות, ושנית, גם אין להם לחצים מוסריים פנימיים נגד העניין הזה. אנחנו נמצאים במצב לגמרי אחר. אנחנו לא יכולים להתעלם א', מהשיח המוסרי הגלובלי, ואנחנו לא יכולים להתעלם גם מהשיח המוסרי הפנימי. ואנחנו לא צאוס, אנחנו שור הבר. עוד פעם, בהתייחסות לדבריו של נמרוד, רק הערה אחת, ז'בוטינסקי אמר שקט הוא רפש, והאמת היא שאנחנו חיים עכשיו במצב, הוא מאוד שקט, שקט הוא רפש, ואנחנו חיים עכשיו במצב שנמשך כבר כמה שנים טובות של שקט, עם פה ושם הבלחות. כל זמן שהשקט הזה יימשך והחברה הישראלית לא תשלם מחיר על המשך הכיבוש, לא יהיה גם שינוי, וכאשר נתחיל לשלם את המחיר כמו שהיה אחרי האינתיפאדה הראשונה, כמו אחרי האינתיפאדה השנייה, יהיה שינוי, ולכן ככל שיהיה יותר רע, יהיה יותר טוב. תודה. תודה רבה לכל המרצים. אנחנו יוצאים ל-10 דקות הפסקה. המושב הבא הוא כולו של אנשי צבא, והפקודה היא לחזור בתוך 10 דקות.